שלום, אני בטוח שכבר נמאס לכם לשמוע שבזכות נשים צדקניות נגלו ישראל ממצרים וגם עתידים ככה להיות. אבל גם אם נמאס לכם, זה לא הופך להיות לא נכון, זה אמיתי. זה אמיתי מכיוון שלכל אורך המסלול הן נותנות את הכוח לא רק ביציאת מצרים, אלא גם לכל אורך הדרך, דהיינו כל 40 שנה. אני זוכר שהרב אליהו, אבא עליו השלום, שאנחנו מדברים מתוך הבית שלו, הוא היה שואל ואומר, איך ייתכן שאתה אומר שמקטרג על עם ישראל, עלה לעובדי העבודה הזרה, ועלה לעובדי העבודה הזרה, ומצד שני, אנחנו יודעים שעם ישראל הם מאמינים בני מאמינים. אז היה אומר הרב, תלוי את מי אתה מדבר, על הגברים או על הנשים. הנשים היו תמיד ותצאנה כל הנשים אחרי הבטופים, כל הנשים, בטופים ומחולות. הם בכל אורך הדרך, ממצרים לכל המסלול, נתנו כוח, כוח, אמונה, כוח, סיבולת. וזה מה שנתן את הכיוון, את הדרך, את הסיבה שהיא בזכותה בסוף נכנסו לארץ ישראל. כן, אז זה לא, אז נכון, שומעים את זה הרבה פעמים, אבל זה נכון לכל אורך הדרך. וזה נכון לגביכם, שאתם עכשיו בבית, והבעלים בצבא, שתדעו לכם, כל רגע ורגע בונה את עם ישראל. כל רגע. כל רגע שאת מקדישה למען עם ישראל, מביא ברכה, ברכה לעם ישראל, ברכה לעולם. שהקדוש ברוך הוא ישלם לך כפל כפליים של ברכה. בך ובעלך, בילדים, עד בלי די. אמן ואמן.